ניו זילנד הצליחה לנצח את הקורונה עם 25 מתים בסך הכל, עם 0 נדבקים בחודשים האחרונים ועם חזרה מלאה לשגרה. מדד בינלאומי שפורסם אתמול מציב את ניו זילנד במקום הראשון בעולם בטיפול בקורונה. ישראל לפי המדד הזה במקום ה-62. אילן לוקאץ' על שיטת ניו זילנד, כולל השאלה הגדולה, האם זה יכול או היה יכול לעבוד גם כאן? תחקיר עדי אדר. יש גן עדן, הוא נמצא כרגע בניו זילנד, והכניסה אליו אסורה בשבילנו. עוד יותר מחצי שנה, מאז יוני, שהם חיים שם בלי הגבלות, בלי מסכות, בלי ריחוק. הגבולות נעולים, ובפנים קונצרטים ומסעדות, ספורט וחתונות, חינוך ומסחר, החיים כפי שהכרנו אותם עד לפני שנה. וכל זה, בלי חיסון אחד. איפה אני תופס אותך עכשיו? תופס אותי בבית קפה, לא רחוק מהבית. אתה יכול לשתף אותי קצת? לסובב את המצלמה שאני זוכר איך זה נראה? בוודאי. שעת ערב פה בניו-זילנד, אנחנו כאילו נפגשים לדורגי תלתי עבודה ועריכת ערב. ככה זה נראה? מודל הניו זילנדי חדר לחיינו לפני שבוע כשמשה בר סימנטוב, שהיה מנכ"ל משרד הבריאות בתחילת משבר הקורונה, זרק לנדב אייל בידיעות רעיון שנשמע מופרך, לנסות גם בישראל עכשיו את מודל אפס הדבקה. זה מודל שקיים, זה דבר שאנחנו מכירים אותו באפידמיולוגיה? בהחלט. במגוון גדול של מחלות מדבקות, אנחנו מדברים על אירדיקציה, שזה היעלמות מוחלטת של מחלה מהעולם. היחידה שהצלחנו לעשות את זה עבורה זה הבגרויות שחורות. ניו זילנד היא כרגע המדינה היחידה כמעט בעולם שניצחה את הקורונה לצד אוסטרליה וטיואן. בזמן שאצלנו סופרים 4,700 מתים במגפה ומעל נוספים מתים בכל יום, בניו זילנד נעצרו על 25. הם מדינת אי קצת כמונו, יכולים להיסגר ברגע אחד בקפסולה של עצמם. אבל בניו זילנד, בניגוד אלינו, סגרו את הדלת בזמן, בלי שום סיפורים, אפילו בלי לחכות למאומת ראשון. ספרי הלימוד נכתבים מחדש סביב מגפת הקורונה, כלומר, בהחלט אנחנו מגלים שמדינות או האנושות יכולה לנקוט בפעולות שלא חשבנו שמדינות תהיינה מוכנות לעשות. כפי שאני גם משחק שחמט, כפי שאומרים בשחמט, כמעט זה לא מעט. יש את ההבדל בין קונטרול לאלימיניישן. ההבדל הוא שאלימינציה צריכה להיות פולטלס, כלומר בלי אף טעות, היא צריכה להיות מוחלטת. מוחלטת זאת מילת המפתח. כשאצלנו וגם במדינות רבות אחרות הלכו על המודל הגרמני של השטחת העקומה, שליטה בגובה הלהבות, ראש ממשלת ניו זילנד לא הציבה יעד של מקדם הדבקה ולא של אחוזי תפוסה בבתי החולים. היא רצתה אפס. אפס הדבקה, אפס חולים. We have the opportunity to do something no other country has achieved, elimination of the virus, but it will continue to need a team of 5 million behind it. Even though these were decisions that, of course, no one had even taken before, we've not had these circumstances before, there was a lot that was unknown, but the only questions for me really were about, you know, different exclusions. The idea that we needed to go into a full lockdown, that was clear. I didn't question that at all. הלילות הייתה ראש הממשלה בפיג'מה מהבית עונה לשאלות של אזרחים. Evening everyone, that I would jump online quickly and just check in with everyone really, as we all prepare to hunker down for a few weeks. And this bit doesn't look fancy, but... Awesome. הנה המערכת הצירים, שני הסיפורים המקבילים, סיפור ההצלחה של ניו זילנד
והסיפור המבורדק של ישראל. כשאצלנו הוסר הסגר הראשון לקראת סוף אפריל ואמרו לנו ללכת לבלות, גם ניו זילנד פתחה, אבל בהדרגה ובזהירות על פני חודש שלם. אצלנו עברו מיד לחגיגות ניצחון בלי להתרגש יותר מדי מהגרף שהתחיל שוב לטפס. בניו זילנד שהייתה שקולה וזהירה, הגיעו ב-8 ביוני לאפס חולים ואפס נדבקים. בישראל לעומת זאת התחיל מודל האקורדיון. פתחו אולמות, סגרו שוב, פתחו תרבות, סגרו, הציגו מתווה רמזור, לא ישמו אותו ברצינות פעם אחת, סגר שני, פתיחה, סגר שלישי, בדיחה, סגר שלישי מועד ב' עם תוספת זמן, עקומת המתים לא מפסיקה לטפס. במקום הנחיות שמשתנות כל יום ונתונות ללחצים פוליטיים ומגזריים, ניו זילנד קבע 4 רמות כוננות, מ-4 שהיא סגר כולל, כשכולם בבית ורק שירותים חיוניים פועלים, ועד רמה 1 שהיא חזרה מלאה לחיי שגרה. הם נכנסו למצב 4 כשהיו בניו זילנד רק 102 מאומתים, ואפילו לא מת אחד. בשיא המגפה היו בניו זילנד 89 מקרים ביום. The facts show when New Zealand's team of 5 million goes about implementing a plan, it works, no matter what comes our way. לא כולם הסכימו על הדרך. היו כאלה שרצו את המודל השוודי, שנראה אז אטרקטיבי מאוד. האם כל הצפנים, כמו בכל מקום, האם גם מדי פעם גם אנשים כבר נהיית את הגיעה מאוד לנסות בכלכלה, בגלל כל הסגר הייתי נכנסתי לה, אבל בסופו של דבר זו הייתה הפתעה שלנו, אגב, בממשלה כל אחת, וכולם פה תזרחי שרובות פה פשוט לא קרבות באוכל מאוכל מלא, למרות המיקור. ובשמונה ביוני הוכרז הניצחון. Today there are no active cases in New Zealand. We have tested almost 40,000 people for COVID-19 in the past 17 days and none have tested positive. We had no one in hospital for COVID-19 for 12 days. It's been 40 days since the last case of community transmission, 22 days since that person finished their self-isolation. And so today, I can announce that Cabinet has agreed we will now move to level one. At level one, we expect the continuation of recovery. After all, at level one, we can hold public events without limitations. Private events such as weddings, functions, and funerals without limitations. Retail is back without limitations. Hospitality is back without limitations. Public transport and travel across the country is fully opened. ואנשים באמת נכנסים לבידוד עצמי. כי אצלנו מספרים סיפורים. פה זה לא ניו זילנד, חברים. בניו זילנד היו לראש הממשלה 80% תמיכה בציבור. פה כמעט איש לא מאמין למילה של הממשלה שפותחת גבולות משיקולים פוליטיים ומטילה סגרים גם על ערים נקיות מקורונה בשביל לא להרגיש שותפים קואליציוניים. בניו זילנד מצייתים להנחיות, פה מצייתים לקניאבסקי. ובכל זאת אני שואל את פרופסור דורון גזית מצוות ניטור המגפות באוניברסיטה העברית, האם יש מדינות שהצטרפו למודל הזה באיחור אחרי שכבר שילמו מחיר מסוים ועדיין הצליחו? הדוגמה הרלוונטית ביותר כאן היא אוסטרליה. באוסטרליה ההגעה לאפס הדבקה לא התחילה מיד בגל הראשון, אלא בגל שני שהתחיל ביולי. ואז ראית תופעות שאני לא בטוח אם היו בניו זילנד. למשל, הם טיפלו בצורה מאוד נוקשה, כולל השתלטות של משטרה, אפילו כוחות שנראים כמו כוחות צבא, על בניינים שבהן היו הפרות. ודבר כזה זה מה שכנראה נדרש במדינות שלא בחרו באסטרטגיה הזו מראש. כשאתה בשלב של התפשטות קהילתית מאוד נרחבת, כשאתה גם מבין שיש גם הדבקה לפעמים, גם הדבקה אסימפטומטית, אז אין לך את הקפסיטי, אין לך את היכולת מהמצב הזה לקפוץ פתאום לאפס הדבקה. אני לא רואה איך אפשר לעשות את זה, במיוחד אחרי שכבר שילמנו מחיר מאוד כבד. בלמעלה מ-4,000 נפטרים מקורונה, אחרי שילמנו מחיר מאוד כבד במדיניות סגרים שגרמה פה נזק
אדיר לבריאות לחברה ולכלכלה לזמן ארוך. זה נשמע די הזוי ומופרך לבוא ולדבר עכשיו על אפס הדבקה. אם היה לנו סיכוי בכלל, הוא היה אי אז במרץ. אבל עכשיו, בדירוג ההתמודדות עם הנגיף ב-100 מדינות שפרסם אתמול מכון לורי באוסטרליה, ניו זילנד כצפוי במקום הראשון בהצטיינות יתרה, וישראל במקום ה-62, על גבול השליש התחתון של הטבלה. טוב, העיקר שהתקרחנו בדובאי, ואת מודל אפס הדבקה ננסה אולי במגפה הבאה. אז דוקטור...